היית קודם. משל למה הדבר דומה? לבן אדם שנמצא באיזה תוכנית של קואוצ'ר כלשהו, נגיד יש מלא תוכנות קואוצ'ינג כאלה שמחלקים עצות לילדים ול... נכון? ולעסקים וזה... כל מיני, סופר נני וכאלה. שיש כאלה שמשפחה חורדת וכל מיני כאלה שהם מומחים בלחלק עצות. סופר נני באמת נשארת, עושה את העבודה. סופר נני נשארת, עושה את העבודה. היא לא עושה שום עבודה. למה? דברים שהיא... מה לא מראים לך בתוכנית? מה לא מראים? לא נכון. כישלונות לא מראים. לא רק שלא מראים לך את הכישלונות, כל התוכנות שהיא נכנסת היא מצליחה, נניח. במקרה חגורה נותנים עם שוקרים, בסדר? 100% הצלחה. אבל מה לא מראים לך בתוכנית? מה קורה אחר כך? לא. היא מייעצת לא טוב. לא, אתה עם כישלונות, איפה שלא הצליח. לא. יש משהו אחר. לא, נגיד שהיא מצליחה בהכל, נגיד שאין. כל בית שנכנסת, בא למופרה, היא תוציא אותו לא מופרה. אבל אני רואה את זה, זה כמו... חוץ מ... אם זה נגיד היה ילד עבריין. לא, אתה בבית שלה, אם זה היה ילד עבריין. נראה אותה מתמודדת איתו, חוץ מלהזמין לו משטרה, היא לא יכולה לעשות כלום. אבל זה ברור שאתה יכול להשתלט על הילד, יש לך יותר כוח ממנו, לא צריך, אתה גם יכול לקשור לו את הידיים, כאילו ככה אתה עושה, הוא חוטף מכת חשמל והוא שותק, לא צריך שזה להיות סופר נני. הקטע זה בנועם, לא לגרום לו לראות בעיות אחר כך. תגיד לי, אתה תמים, אתה תמים, אתה ראית פעם משהו שעובד בנועם? מה עובד בנועם? אתה מפעיל עליו לחץ, אם לא מפה אז משם. אבל כאילו לחץ סביר, כאילו זה יודע... אתה מתכוון לומר לחץ, אתה מתכוון לומר לחץ שמצפונית נראה לך שהוא פחות מלחיץ. ההורים כן צועקים על הילד ולא הצליחו, כן צריכים לראות שהוא יודע, יש לו דרך לעשות. תתרכז, להרביץ לילד זה לא הגיוני, נכון? הגיוני, הגיוני. לא, נגיד שלהרביץ לו זה לא הגיוני, מה, אני מרביץ לו? לא, אני רוצה בדרכי נועם. ואז אתה פתאום מתחיל לדבר אליו אחרת. נגיד, ואז פתאום זה עובד. אבל זה גם כן לא בדרכי נועם, כי אתה מדבר אליו אחרת, אתה משפיל אותו בדיבור שלך. אני משנה את מה שאני אומר. מסך הכל. אתה הבנת מה אני אמרתי בכלל? כן, כן, הבנתי. ריכוז. יש ילד. הילד רוצה לעשות פעולה X. נקודה, זה מה שהוא רוצה. הדרך היחידה לגרום למישהו לעשות משהו אחר היא על ידי שתסביר לו למה אם הוא יעשה את זה יהיה לו יותר רע מטוב, ואם הוא לא יעשה את זה יהיה לו יותר טוב מרע. זאת אומרת, לא משנה איך צריך את הגלגל, כדי לשכנע מישהו לא לעשות משהו, אתה צריך להגיד לו, אם תעשה את זה יהיה לך מאוד רע. עכשיו מה שאתה אומר לו, יהיה לך מאוד רע על ידי שאני ארביץ לך. או שאתה אומר לו, יהיה לך מאוד רע על ידי שאני אשפיל אותך. או שאתה אומר לו, יהיה לך מאוד רע בצורה כלשהי. אלא מה? עכשיו, בכל מקרה, כדי לחנך אותו, היית צריך להשפיל אותו ולעשות לו רע. עכשיו יבוא הורה, יגיד, לא נכון, לא עושה לו רע. בסדר, אתה לא עושה לו רע, מושלם. עכשיו בוא נתקדם, בעיקרון, כדי לגרום למישהו, אם הילד שלך רוצה לצעוק, והילד שלך צועק, אתה יודע למה הוא צועק? כי הוא רוצה לצעוק, נקודה. למה הוא רוצה לצעוק? אתה יודע שאני רוצה לצעוק. עכשיו אתה אומר לו, אני אצליח לגרום לו לא לצעוק. איך גורם למישהו לשנות את התפיסה? על ידי שמאיימים עליו ברק כלשהו. אז או שתגיד לו, תקשיב, אם תצעק, אם לא תצעק, אם אותו, נגיד שילד צועק, ואתה אומר לו, אל תצעק. למה הוא ממשיך לצעוק? כי הוא חושב שאם הוא יצעק, יהיה לו יותר רע, שאם הוא לא יצעק, יהיה לו יותר רע מטוב. הוא אומר לו, אני מעדיף לצעוק, שלא יהיה לי רע מזה שאני לא צועק. עכשיו, איך, מה אתה יכול לעשות בעיקרון? ומה אתה צריך לעשות? להפעיל עליו רע יותר גדול. להגיד, אוקיי, אתה צועק, יהיה לך יותר רע, מאשר הרע שיהיה לך אם לא תצעק. עכשיו, או שאתה עושה את זה במכה, נגיד לצורך העניין, או שאתה עושה את זה בהשפלה, או בדיכוי, או במשהו אחר. אין פטנט אחר. השמה יגידו בזה, יגידו, לא, אנחנו, וזה מה שלא מראים בתוכנית, השמה יגידו, לא, אנחנו מראש חוסכים את הסיבה שהוא צועק. למה הוא צעק? כי נגיד, אמא שלו לא נתן לו תשומת לב, אנחנו אומרים לאמא, תני לו תשומת לב, אז במילה הוא לא יצעק. והנה, התוכנית הצליחה. אבל למה זה לא נכון? כי מה שלא מראים לך בתוכנית זה את הנזקים לאורך זמן שנגרמים לאותו אדם. לדוגמה. מי נגרמו לו נזקים? ככה ואם זה ככה. נכון, ואת זה לא מראים לך בתוכנית. וזה קשור למה שתכף הוא, למה שהוא שאל, אני אחבר את הדברים. בעיקרון, לכל צורת התנהגות יש חסרונות ויתרונות. נגיד לדוגמה שהורה לא יושב לשחק עם הילד שלו. אז באה אותה סופר נני ואומרת, אתה יודע למה הילד שלך צועק? אתה לא משחק איתו. משחק איתו, תראה שהוא לא יצא. אז הוא משחק איתו, והוא לא צועק. זאת אומרת, הנה, פתרנו את הבעיה. מה לא סופר בסיפור שלא יראו לך בתוכנית? לא סופר. למה מלכתחילה באמת ההורה לא שיחק עם הילד שלו? אבל זה גם יתרון מסוים. יתרון כלשהו היה, זה שההורה לא שיחק עם הילד שלו, זה יתרון כלשהו. עכשיו, אז מה קרה? סך הכל, החליפו את החיסרון ביתרון, אמרו, אוקיי, מה רע לך יותר? רע לך יותר מזה שאתה צריך לשחק איתו, אבל אתה מזה שלא צחק איתו. אז אמרו, טוב, עכשיו צחק איתו. ואז הוא לא יצעק.
נניח שזה נכון, אבל מצד שני, מה עכשיו עם החיסרון שנוצר מזה שאתה צריך לשחק איתו? מה אם זה נגיד שבגלל שאתה משחק עם הילד שלך, אז הוא נגיד לוקח לך את כל הסבלנות, ועכשיו בעבודה, אתה יותר עצבני על אנשים אחרים, לדוגמה, מה יצא, הוא בתוכנית, לא הוא בתוכנית. הרי כל פעולה, הרי כל פעולה שאתה תעשה, יש לה השפעה רשלילית עליך. בוא נגיד ניקח את הילד עצמו, נגיד ילד שהוא גדל בבית שהוא צועק. איזה דברים טובים יוצא לו מזה בחיים? שאם נגיד בחיים הוא יהיה באיזה מקום ומישהו יבוא לפגוע בו, הוא יצעק. לעומת אותי אם אתה מרגיל אותו כל דבר לטוב, אל תצעק, אל תצעק, תהיה מנומס, תהיה מתורבת. אתה אומר, הנה, ניצחנו את המשחק. מה שלא ראיתי זה לטווח הרחוק. נכון, לטווח הרחוק הוא נהיה יותר חלש, הוא נהיה זה, הוא נהיה שם. הוא לא יודע לצעוק, הוא לא יודע לריב. עכשיו, ולמה זה קשור? עכשיו, ולמה מאוד קל לתת עצות? כי כשאותה יועצת או אותו יועץ בא ואומר לך, מה, אתה לא רואה שככה וככה? אותו יועץ לא מבין את ההפך. הוא לא אומר, כן, אבל למה הוא עושה עכשיו ככה? מה ההפך של הדבר? את זה הוא לא רואה. הוא מומחה בלחלק עצות כי הוא לא רואה את היתרון היחסי שיש במה שאותו אדם עושה כרגע. ולכן העצות, ולכן זה מאוד קל לתת את העצות, אבל לא תמיד זה עובד. למה לא תמיד זה עובד? כי קל לך לתת את ההצעה כשאתה לא רואה את היתרון היחסי שיש בפעולה הנוכחית. לדוגמה, נגיד שהיה שם איזה קטע שההורים שאלו, נגיד שאלו את הילד, מתי אתה רוצה ללכת לישון? או משהו מעין זה, היה איזה משהו כזה. כן. ואז נגיד, ראיתי רק את הפרומו. אז נגיד, איפה אתה רוצה לישון? ואז נגיד, היא אומרת להם, מה, אתה כל פעם שואל את הילד שלך איפה לישון? אתה הורס אותו, אתה לא זה, אתה הורס את הילד, אין בעיה, מה היום, אני לא שואל את הילד שלי איפה הוא רוצה לישון, ואז הילד הלך לישון, נפטרה הבעיה. מה לא סופר בסיפור שלא הראו בתוכנית? שלמה מלכתחילה ההורה שאל את הילד שלו איפה אתה רוצה לישון? למה הוא שאל? סתם, הוא קומטומטם? לא, הוא לא קומטומטם, אלא מה? שמבחינתו הוא התייחס לילד כאל אדם בוגר. ובגלל שהוא התייחס לילד כאל אדם בוגר, הוא אמר, אדם בוגר, שואלים אותו. אין אלמנט, לא משנה, אבל משהו תמיד על חשבון משהו, משהו, כל דבר על חשבון משהו. עכשיו דבר נוסף, הסיבה שאתה שואל אותו, כי אתה מכבד אותו. אם אתה לא שואל אותו, אתה לא מכבד אותו. לשאול מישהו מה אתה רוצה לאכול, זה שאלה שמכבדת אותו. אדם בוגר, אתה שואל אותו מה אתה רוצה לאכול, אדם משתואב, ואתה שואל אותו מה אתה רוצה לאכול. עכשיו זה נכון שכשאתה שואל אותו מה אתה רוצה לאכול, אז הוא שוכח את חוויית הצמצום ואומר לו, אני כל יום רוצה לאכול משהו אחר שאין לו בבית. מה יש? אני רוצה את ההפך, בסדר? הוא רוצה התחדשות. אבל מצד שני, לא כי הוא ילד, כאילו אדם בוגר זה גרוע באותו מידה. גם בן אדם שאומרים לו, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, הוא אומר, אני רוצה את ההפך. אבל, מה שלא הסבירו בתוכנית, שלא משנה איזה בחירה אתה תבחר, יהיה בחיסרון. גם אם אתה תשאל את הילד שלך כל יום מה אתה רוצה לאכול, יש לזה יתרון כלשהו, שהוא יתרגל להבין שכל יום יש לו בחירה חדשה. יתרון בטוח יש. וגם אם אתה לא תשאל את הילד שלך יותר מה אתה רוצה לאכול, תקשיב, היום אוכלים X, תדבר איתו במחויב, יש לזה מהיבט מסוים, יש לזה יתרון, שאתה מרגיל אותו פחות להטיל ספק. מהיבט מסוים יש לזה חיסרון, שאתה מרגיל אותו פחות להטיל ספק, ואז מחר יבוא הבוס שלו, ויגיד לו, תקשיב, כאן מרוויחים X. ויגיד, בסדר. למה? כי ככה אמרו. אבל אם הוא היה מתרגל, שרגע, מי אמר, אני רוצה אחרת, אז הוא היה מתקדם יותר בחיים. אלא מה, שכרגע פתרנו בעיה, אבל מה אנשים לא מבינים? שכל בעיה שאתה פותר, אתה יוצר בעיה אחרת. אין אפשרות לפתור בעיה וליצור בעיה אחרת. הפתרון הוא בכלל בעיה. עכשיו, זה מה יש. עכשיו, אבל אני לא לפתור פתרון, סתם לא שואלת עצמני בבית, אם הוא רוצה שקט. זה מה? קחי את השקט שלך ולכי, יפה. אבל זה קל בלחלק עצות לחיים. למה? כי מה עם התסביכים שנהיה לאמא אחר כך, תסביכים רגשיים שהיא מרגישה שהיא לא מספיק אוהבת את הילד? זאת אומרת, אם אני באמת אוהבת אותה, למה אני מדברת עליו בצורה מזלזלת? הרי מבית מסוים, הסיבה שהילדים רוצים הרבה חופש, זה כי ההורים מאוד אוהבים אותם. אז בגלל שאתה אוהב את הילד, אתה נותן לו חופש, ואז הוא רוצה עוד יותר חופש. אז אתה אומר, לא, אל תיתן לו את החופש, הוא לא יבקש אותו. נגיד, שזה נכון, אבל מה עם ההפך? עכשיו, מה שאני בא להגיד, שלחלק עצות זה קל, כי אתה לא רואה את ההפך. ולכן גם העצות לא תמיד עובדות. עכשיו, עצה יכולה לעבוד רק אם מישהו שנותן לך את העצה, רואה את ההפך. מה זאת אומרת רואה את ההפך? שהוא מבין למה כרגע אתה ככה. רק מי שמסוגל להבין ולהצדיק כדי שכרגע אתה ככה, הוא יכול באמת לעזור לך. מה כבר כרגע אתה ככה? נגיד שיש בעם שמה השם. אני גם משפט, בוא נראה. סתם, הוא אומר לי חלה ישן כדי שאני אבין. אני אסביר לך. אתה נגיד שמן. כן. שתי כיסאות אתה תופס. לכן הוא שבל הרצפה. הבנתם?
אוקיי, עכשיו הבנו את הסיבה. כדי שהמישן תשפר, אתה נשען על הקיר. תראו איזה רמה של שומן. יש גם סדקים במדרגות, ואתה... אוקיי, עכשיו תראה. נגיד שאתה שמן. עכשיו בוא מישהו ויגיד לך, בוא נבדוק איך לרדת במשקל. אין בעיה, בוא נשטוף לך את המוח כמה זה רע להיות שמן, רע להיות שמן, עד כדי כך שאתה תראה, עד כדי כך שכשאתה תראה אוכל, אתה תסנא אותו. נגיד, אוקיי, עכשיו, למה זה לא עובד? כי אותו יועץ לא מבין למה טוב להיות שמן. רק מי שמבין למה טוב להיות שמן, ולמה כיף להיות שמן, ולמה זה אחלה להיות שמן, ולמה זה מושם להיות שמן, ולמה אם היית רזה, היית אומר, מה זה, אני בכלל רוצה להיות שמן. נכון? בהקשר של מה שדיברנו קודם, אתה צריך להגיע למצב שאתה רואה את החסרונות של הרזה ואת היתרונות של השמן, עד כדי כך, שאתה אומר, אם הייתי דוגמן, הייתי רוצה בכלל להגיד, לא, אני רוצה להיות שמן. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה יודע מי, אז אתה יודע במה אתה נלחם, אתה יודע מה הפיתוי, אתה יודע מה הפיתוי, ואז אתה יכול להגיד, נכון, שככה וככה, אבל ככה וככה, עכשיו תבחר. תבין, אבל אם אתה לא רואה את הדברים הטובים בשמן, אז אתה לא באמת יכול להילחם בו, כי אתה בסך הכל מדחיק דברים, ואז הם מתפרצים. עכשיו, הסיבה שאתה לא מצליח לרזות, למרות שאתה רואה את הדברים הרעים שיש בלהיות שמן, זה בגלל שאתה עדיין לא מוכן לוותר על הדברים הטובים שיש בלהיות שמן. סבבה. אבל השורש לפתרון הוא לא בלראות למה זה רע להיות שמן, אלא בלראות על מה אתה צריך לוותר. תראה, אם היית שם על השולחן, אוקיי, זה הדברים הטובים שיש בשמן, זה הדברים הרעים שיש בשמן, האם אני מוכן לוותר על זה? כן או לא. זה הכל. אין בעיה. אתה החלטת לוותר... לא, כי אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן לוותר, אוקיי, לא רוצה להיות רזה. מוכן לוותר, אתה רזה. כי אין פה יותר את הקונפליקט. אבל למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? כי אתה אומר, זה רע להיות שמן, זה רע להיות שמן, אבל אתה שוכח מה הדברים הטובים שאתה מוותר עליהם. אז אתה שוכח דברים הטובים, זה לא עובד. לכן, זה מאוד קל לתת עצות, אבל בשביל שהם יעבדו, אתה צריך לדעת מה הטוב ומה האמת שיש בתוך השקר. זאת אומרת, לדוגמה, יש נגיד מלא אנשים, נגיד בוויכוחים האלה של אתאיסטים ודתיים. כל אחד מומחה בלהגיד שהשני טיפש, וכל אחד מומחה בלהביא ראיות גם שהשני טיפש. ובדרך כלל, שני המסכימים שכל אחד חושב שהשני טיפש, אבל לא, זה לא מתקדם מעבר לזה, למה? כי המומחיות שלהם זה בלהוציא אותך טיפש. אבל אף אחד מהם לא מבין, רגע, אז למה הוא אומר ככה? אם הוא טיפש, אז למה הוא באמת אומר? למה, אם זה לא נכון מה שהוא אומר, אז למה הוא אומר את זה? זה אין הבנה. עכשיו, כי אם אתה רוצה לדעת, לשכנע מישהו, אתה צריך להבין למה כרגע הוא אומר את מה שהוא אומר. אז מה הם עושים בדרך כלל? איך הוויכוחים נגמרים? עזוב, אתה טיפש, אתה לא מבין, הראיות שלך הן לא ראיות, אתה לא מבין בזה, אתה לא מבין בגמרא, אתה לא מבין בלוגיקה, אתה לא מבין במדע, אתה לא מבין במשהו וזהו. אבל, למה הדיונים לא מתקדמים? כי אתה לא באמת מבין למה כרגע הוא חושב ככה. עכשיו, בשביל לשכנע מישהו, אתה צריך להבין למה כרגע הוא חושב ככה. אני אבין למה עכשיו הוא כרגע חושב ככה, ואני אכנס איתו עד לשורש, אני אראה לו שזה לא מחויב, ואני אעביר אותו לדעה הפוכה. מה אתה אומר? רגע, נתת תשובה לגבי... יותר קל לתת את זה. אם הייתי מנסח את השאלה בקטע של... למה יותר קל להבין אחרים מלהבין את עצמך? תשובה. קודם כל, אתה ניסחת כבר לשאלה הזאת ככה, וגם נתתי לזה תשובה קודם, למרות שלא חידנו איזה תשובה. יותר קל להשלות את עצמך שאתה מבין אחרים. למה? כי אתה לא באמת רואה שאתה לא צודק. אתה חושב שאתה מבין את האחר, כי אתה לא באמת צריך להתמודד עם ההבנה הזאת, אבל אם הוא חכן, הבנת? יפה, עכשיו בוא נראה אם זה עובד או לא. אז אתה, לא הבנתי הכל. לדוגמה, תן דוגמה, נגיד שאתה אומר, אני מבין למה הוא עושה את זה. אבל את עצמך אתה לא מבין, למה, מה ההבדל? שניהם אתה יכול לתת תיאוריה, אלא מה, שעל עצמך אתה רואה שהתיאוריה לא נכונה. אז למה עליו אתה רואה שהתיאוריה נכונה? כי אתה פשוט לא רואה את הכל. אם אתה אומר, כן, התיאוריה נכונה, בוא נסתכל לעומק אחר כך, תראה שזה גם לא נכון. להבין את עצמך ולהבין מישהו אחר זה קשה בדיוק באותו מידה. זה לא שונה, אותו דבר בדיוק. הבנו? כל מה שאני מבין אחרים זה רק בגלל שאני מבין את עצמי. אין שום דבר שהבנתי פעם מישהו בלי שהבנתי את זה על עצמי קודם. אין אפשרות. אם אני לא מבין משהו על עצמי... אני מעולם לא הבנתי משהו לגבי משהו בלי שהבנתי את זה קודם לגביי. אוקיי.
תמשיך. איפה אני מבין? אני פשוט רואה איך זה אצלי, אני מבין זה אצלך אותו דבר. ככה זה עובד. למה אנחנו עושים אותו חומר מאותו מנגנון? לא, השאלה אם לא יכול להיות... אתה אומר, לא יכול למצב שאתה מבין את עצמך וזה לא אותו דבר אצל מישהו אחר. תשובה, זה יכול להיות ברמה החיצונית. ברמה הפנימית זה לא יכול להיות. זאת אומרת, תלוי מאיפה אתה שואב את הידע שלך. תתרכז טוב טוב למה אני מסביר עכשיו. אם אתה שואב את הידע שלך מהבנה של צורות, מי אמר שהצורה הזאת שמתאימה לך מתאימה לו? אבל אם אתה מבין את המהות של כל הביזנס, של כל העולם, של כל הצורות, של כל המנגנים, של כל התהליכים, זה מהות אחת, זה לא שתיים. אצלך זה יכול להתבטא בצורה אחרת, אבל זה אותו מהות. אין שתי מהויות, יש מהות אחת, הבנת את המהות לכן. אם היועץ נעץ לך מתוך הבנה של הבנת צורות, שהוא ניתח תהליכים והוא הבין אותם וזה, מי אמר שהתיאוריה שלך מתאימה לו? אבל אם הבן אדם מבין את המהות הראשונה של כל המנגנון, של כל המערכת, של כל התהליכים, השומע אצלך, הוא אומר, זה האקסיומות של המערכת. עכשיו בוא נראה כזה מתלבש למקרה הספציפי שלו. כן, אבל אין אפשרות לטעות, תבין, אבל זה הכל מתוך הבנה של משהו, הבנת המהות של עצמך. ומה הבנת המהות הראשונה? שאין הבדל בין יש להם. עכשיו, זה הדבר הכי לא הגיוני, הכי פשוט, הכי מפגר, לא משנה מה. ואם הצלחת להבין את זה, הבנת את כל המערכת. תחשוב, זה כאילו לא הגיוני בכלל, הדבר הזה, אבל אם הצלחת להבין אותו, הבנת את הכל. על ידי שלוקחים דברים ומתחילים להבין עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עד שמבינים את השורש. זה בהפוך על הפוך. ככל שאתה יודע יותר, ככה אתה יכול פחות לדעת. מה זאת אומרת? למה? כי כשאתה יודע משהו, אתה בעצם יודע אותו ואתה לא יודע את ההפך שלו. לעומת זאת, אם אתה לא יודע כלום, עכשיו אתה יכול לדעת הכל. איך אני מוכלם את זה? תראה, אם אתה יודע דברים מסוימים, זאת אומרת, אם יש לך תיאוריה מסוימת בראש, אתה מגביל את עצמך ביכולת שלך לדעת, כי אתה לא יכול לדעת מעבר לזה. אבל אם אתה לא יודע כלום, אם בן אדם, הוא בא ממקום שהוא לא יודע כלום, אוקיי, אם אתה לא יודע כלום, עכשיו אתה יכול להבין כל דבר, כי אתה לא מוגבל למשהו מסוים. אם אתה מול עצמך לא יודע כלום, עכשיו אתה יכול לדעת הרבה דברים. אם אתה אומר, אני יודע שמשהו, אוקיי. זה מה שאתה יודע, נגמר המשחק, אי אפשר להתקדם, אבל אם אתה אומר, אני לא יודע כלום. אתה לא יודע כלום? לא, עכשיו אפשר לדבר על הרבה נושאים, אפשר לדבר על זה, אפשר על זה, אפשר, יש הרבה דברים שאפשר להריץ. למה אני, יש לי המון רעיונות, על כל דבר, המון זוויות, כי אני לא יודע כלום. אם אתה יודע משהו, איך אני יכול לחשוב על ההפך? אבל אם אתה לא יודע, אז אתה יכול לחשוב על זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה. אבל ברגע שאתה חושב שמשהו מסוים נכון, אתה הפסנת, כי אתה לא יכול לחשוב על ההפך שלו. ככל שאתה פחות בטוח בדברים, ככה המוח שלך יותר גמיש. אם אתה יותר בטוח בדברים, אתה נעול, אתה לא יכול לראות הפכים, אתה לא יכול לראות אין, ננעלת. אבל אם אתה...